אתה לחמת ונפצעת בלבנון השנייה. הכרת את רועי קליין, אחד מסיפורי הגבורה... גיבור ישראל. המפוארים ביותר שאפשר בכלל בתולדותינו לזכור. אני רוצה לדבר כן על תחושת השותפות שלך ושל ערביי ישראל ובני עדות נוספות שלחמו כאן ולוחמים כאן עבור המדינה הזאת ושילמו את המחיר היקר, היקר מכל. דיברנו עם בן העדה הדרוזית, עם בנו של, עם ענן שאיבד את חייו בפיגוע בבית ליד. דבר איתי על תחושת השותפות הזאת. אני חושב שבתחושת השותפות אני יכול גם לצערי לסכם ולהביא אותה רק מהשנה האחרונה, כאשר גם העדה הנוצרית וגם העדה המוסלמית וגם העדה הדרוזית איבדו את יקיריהם בפיגוע או בביקועים של מחבלים פלסטינים. והמשותף בין שלושתם, שהם היו תוך כדי שהם מגינים על מדינת ישראל בכוחות הביטחון, בין אם זה בצהל או במשמר הגבול, ואמיר חורי. אמיר חורי, שהיה שוטר? אסיל או... סואעד. כן. ויזן פלח. המחסום. ומעל 650 חללים מהחברה הערבית, נוצרים, מוסלמים ודרוזים, נהרגו בהגנה על המולדת. וזה סיפור שחייבים לשתף אותו. רק הבוקר שיתפתי את הסיפור של משפחת אלהב, שכבר במלחמת העצמאות לחמה בצהל, ואיבדו את יקיריהם תוך כדי לחימה במלחמת העצמאות, מהשבט הבדואי. כך שיש כל כך הרבה סיפורים, ושותפות הגורל היא חלק בלתי נפרד מהחברה הישראלית בין יהודים וערבים. לצערי, כמו שאנחנו רואים גם קיצוניים, שני הצדדים, כן? שתמיד רוצים לקדם את האג'נדה שלהם. על חשבון החברה הישראלית, שרק עכשיו שי אמר שהרוב, אתה יודע, רוצה לחיות כאן בשותפות, וזה אגב לא רק בין יהודים וערבים, זה בין יהודים וערבים, בין ימין לשמאל, בין אשכנזים למזרחיים, בין חילונים לחרדים ודתיים. ואני חושב שדווקא ביום הזה, דווקא ביום שאנחנו זוכרים את כל אחד ואחד מחללי צה"ל ומנפגעי הטרור, זה הזמן שלנו להעביר את המסר הזה של האחדות. זה הזמן שלנו לא לתת לקיצוניים לנצח אותנו. זה קשה. זה קשה. אני לא, רגע אחד אני לא מזלזל, ולרגע אחד אני לא חושב שצריך להקל ראש בקיצוניים, ובטח ובטח בלאומנים שיש לנו בתוך החברה הערבית גם בישראל. אבל אם אנחנו נוותר, אוי לנו. אוי לנו. אתה יודע, אתה יושב פה, ואתה... יש לך זכות בארץ הזאת כמו לכל יהודי. תרומתך פה למדינה הזאת, והמאבק שאתה עושה גם לאורך השנים האחרונות, עבור הסברה בי של ישראל, ועבור השם של ישראל בעולם, וגם עבור הסברה מבית והסברה מחוץ. וסופג את כל הנאצות וכל הנאצות. וסופג דברים, באמת, השם ירחם מה שאתה עובר, אנחנו יודעים פרומיל ממה שאתה עובר. ואתמול תושב בית צפאפא, תעודה כחולה, מצביע בבחירות לכנסת, ישראלי ערבי, ואני רוצה לדבר על החברה הערבית-ישראלית, שאני יודע שמרביתה רוצה להשתלב ולחיות פה, ולהיות פה חלק מהמקשה הזאת שאנחנו מייצרים, והופכים להיות ישראלי, לצד גורמים בתוכה שפועלים לפגוע בישראל ורואים את זהותם לא כישראלית, אלא כפלסטינית או כאחרת. כן. איך מצליחים לגשר על הפערים את שתי הקבוצות בתוך החברה הערבית? צריך גם להבדיל בין תושבי מזרח ירושלים, שחלקם אינם באמת עם תעודת זהות כחולה ותושבות אזרחית. בית צפאפא זה ישראלי נטו. מה שכן, אין ספק שיש בתוך החברה הערבית הישראלית קולות של קיצוניים. ביניהם גם לצערי, אנחנו רואים את זה יום-יום בכנסת ישראל. שהמטרות שלהם הם להדגיש את הלאומניות, להגדיל את השסע ואת הפילוג, ובטח ובטח
להפריד בין החברה הערבית בישראל לחברה היהודית בישראל. זה המטרות שלהם. של ההנהגה. של ההנהגה הערבית, ברובה. כמעט המוחלט לצערי. כולל גם כל אלה שנמצאים בוועדת המעקב. קשה לי מאוד, באמת, אני בן אדם שברגע שאנחנו מגיעים לדבר על הנושאים האלו, נדע בדיוק בניואנסים הכי קטנים איך להתבטא ומה להגיד, אבל ביום כזה קשה לי לערב ולדבר על אנשים כאלו שמטרתם היא להגדיל את השסע, שמטרתם לדאוג לחברה הערבית שתהיה מוחלשת, וכן, זה יפתיע אתכם. הרי איך המנהיגים הערבים שכביכול אמורים לדאוג לחברה הערבית בישראל, הם אלה שדואגים להשאיר אותנו מוחלשים. ואתה יודע מה הסיבה הכי פשוטה? כי חברה מוחלשת זה חברה שהיא נשלטת, וחברה שהיא נשלטת זה חברה שאנחנו פעם אחר פעם נצביע לאותם מנהיגים בהיעדר גם אלטרנטיבה. ואף על פי שכן חטאתי עכשיו ודיברתי עליהם, אני רוצה להגיד לך, שבמקום שנדבר על אותו תושב בצפפה, ביום כזה, אני הייתי רוצה לדבר על אותם לוחמים שכיום, כרגע, בשלב הזה, פה, בין אם הם בירושלים, או בין אם על גבול בעזה, או במצרים, או בירדן, או בסוריה, או בלבנון. בטח ובטח בתוך הגדה, שמתוך החברה הערבית, יהודים וערבים ביחד שכן נלחמים למעלה, עליהם צריך להדגיש, ולא על אותו תושב בית צפפה, שהוא מחבל, בערב יום הזיכרון רצה להוסיף עוד מספר לחללי צה"ל ולנפגעי הטרור. אז במקום שנתרכז בהם, ביום הזה אני מעדיף להתרכז באותם אנשים שנלחמים למען המולדת שלנו. וכן, אני קורא לזה וגאה לקרוא לזה למען המולדת שלנו. אין לנו מדינה אחרת. אין לנו מדינה אחרת. ותמיד שאלו אותי, איך זה שכבר ב-2003 החלטת להתנדב לצה"ל? ואני תמיד אומר את זה. צה"ל הוא צבא הגנה לישראל. וכשצהל נלחם, הוא נלחם עבור כל אזרחי מדינת ישראל. וכשארגוני הטרור תוקפים אותנו, הם תוקפים את כל אזרחי ישראל. במלחמת לבנון השנייה, כשנפצעתי קשה, אחד החברים שלי שאל אותי, איך זה ללחם באחיך הערבים? בדיוק לפני הכניסה ללבנון. אמרתי לו, אני נלחם באחיי הערבים? אני נלחם בארגון הטרור חזבאללה. כשנפצעתי והגיע לבקר אותי בבית החולים, משפט הראשון שיצא לו מהפה, זה הבנתי אותך. והוא אמר, הבנתי אותך, ואני גם לא בטוח שחלק מהפאנל יודע את הנתון הבא. שאמר לי, הבנתי אותך, זה כשבמלחמת לבנון השנייה, על העיר שלי נצרת, נפלו טילים, שהרגו תינוקות ופצעו עשרות, מתוך ה-44 אזרחים שנהרגו על ידי טילי חיזבאללה, מחציתם היו ערבים מוסלמים. כשנלחמתי, נלחמתי על העיר שלי, על החברה שלי, על המדינה שלי, יהודים וערבים. כך הם הדברים. זהו צהל בשבילי. לכן אני אמשיך ללחם על זה. תודה לך הדברים. אני מתקן את עצמי, וחוזר בי, וטוב שאתה מזכיר לי מה חשוב ומה נכון להתמקד בו ביום הזה, אז תודה לך על השיעור הזה, יוסף.